עכשיו אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, עד מתי צריך האדם לשאול את עצמו למה ומה הסיבה? מה זאת אומרת? כפי שהסברנו יותר מפעם אחת, מי שרוצה לחיות טוב, רוצה להיות מאושר, צריך להבין את עצמו. כי אם לא תבין את עצמך, איך תבין מה אתה רוצה, איך תבין מה זה עושר, איך תבין מה זה להיות מאושר, איך תהיה מאושר. וכדי להבין את עצמך, אתה צריך לנסות לשאול מה הסיבה שאני רוצה את הרצונות שלי, ולמה הדברים ככה, ולמה הדברים אחרת. ואחד מהדברים שבעצם אמרתי זה שמי שישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את הדבר הזה ולא רוצה דבר אחר, בסופו של דבר הוא יגיע להשתוות וירגיש טוב, ולו רק משום שהוא מספיק פעמים שאל למה. זאת אומרת, אם אדם ישאל, בן אדם ייקח רצון אחד כלשהו וישאל עצמו למה אני רוצה את הרצון הזה ולמה דווקא את הרצון הזה, הרי הרצון הזה הרי לא מחויב, הרי האם משהו מחייב שיהיה הרצון הזה? אם כן, למה זה מחייב? ואם לא, אז למה דווקא הרצון הזה? והשאלה שנשאלתי זה בעצם, עד מתי האדם צריך לשאול את עצמו למה? כי מה שקורה זה שהרבה פעמים האדם שואל את עצמו, ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה דבר אחר? ולמה דווקא לגבי הרצונות, גם לגבי המציאות, נגיד השאלה, למה החיים, למה אני חי? מה תכלית החיים? או נגיד השאלה הכללית יותר, למה העולם קיים? למה נוצר העולם? או למה בכלל יש קיום לעולם? או למה בכלל יש שאלה למה? או כל דבר ודבר, למה הדבר ככה ולא אחרת? כל דבר ודבר בעולם. אדם אומר, אוקיי, האם זאת האמת? כן, אוקיי, למה זה, למה האמת היא כזאת ולא אחרת? כל דבר ודבר. והשאלה בעצם זה מתי צריך להפסיק לשאול למה. וכפי שאמרנו, בן אדם ששואל את עצמו מספיק פעמים למה, אז הרבה פעמים בדרך הוא מגיע לנקודה שבה אין לו תשובה. הוא אומר, למה ככה? למה באמת המציאות היא כזאת ולא אחרת? נגיד שעכשיו חוקי הפיזיקה הם דבר אחד, בן אדם שצריך לשאול את עצמו, רגע, למה חוקי הפיזיקה הם ככה ולא אחרת? מה גורם לכך שברגע הזה חוקי הפיזיקה יהיו כאלה ולא אחרת? הרי מה, וכי משהו מכריח אותם כרגע להיות אחר, להיות ככה ולא אחרת? הרי אין שום חוק פיזיקלי שאומר שחוקי הפיזיקה צריכים להיות כפי מה שהם. מי החליט שזה שחוקי הפיזיקה, אז מי החליט שזה שמהירות האור האדום הייתה במהירות אחת, שמהירות האור גם תמשיך להיות ככה גם בהמשך? מי החליט? אולי זה יכול להשתנות. ובן אדם שואל את עצמו, אוקיי, אז אם זה באמת יכול להשתנות, אז למה זה ככה ולא אחרת? אין סיבה? למה אין סיבה? למה המציאות היא שאין סיבה ולא יש סיבה? הרי יכול להיות גם שיש סיבה. אז למה דווקא המציאות היא בצורה, נגיד שהמציאות היא אקראית. אומר, למה? נגיד שאני עכשיו אשאל למה. למה? אין סיבה. ככה, בלי סיבה. אוקיי, עכשיו אשאל שאלה. האם תיאורטית יכול להיות מצב שבו יהיה סיבה? שכן יהיה סיבה? ברור, כי אם אמרנו שאין סיבה, אז אומר גם יכול להיות שיהיה סיבה. אז למה באמת אנחנו אומרים ש... אז למה באמת המציאות היא בפרספקטיבה של אין סיבה? אולי תהיה בפרספקטיבה של יש סיבה. ובן אדם ששואל את זה, אז הוא אומר, טוב, אז למה באמת? אין לי מושג, למה באמת? ומה שאני בעצם בא לומר, זה שבן אדם צריך להמשיך, מי שרוצה להיות מאושר, מה שדיברתי על להיות מאושר עד שתגיע ללמה האחרון, לסיבה הראשונה, פירושו שאתה תגיע למצב שלא תוכל לשאול למה. לא שלא יהיה לך תשובה למה, אלא שלא תוכל לשאול למה. זאת אומרת, אם הגעת, שאלת למה ולמה ולמה ולמה, והגעת למצב של אין תשובה, אסור לך להפסיק לשאול למה. כי זה שאין לך תשובה, זה לא אומר שאין סיבה. או יותר נכון, זה שכרגע אין לך תשובה, זה לא אומר שאין תשובה. וזה שכרגע אתה לא מבין, זה לא אומר שאי אפשר להבין. כאשר האדם מגיע לנקודה שבה אין לו תשובה, הוא צריך לנסות לשאול את עצמו, למה בכלל יש שאלה? מאיפה בכלל נובעת השאלה? מה בכלל גורם לכך שיש שאלה? ובכל מקרה, הרעיון הוא שהאדם צריך לשאול את עצמו למה, עד שהוא יגיע למצב שהוא לא יוכל יותר לשאול את עצמו את השאלה למה. ונסביר, ואני גם אתן את הקו המנחה, ובזה בעצם נסביר מה בעצם העניין. העניין הוא פשוט, מי שיחקור את השורש של כל השאלות בעולם, הוא יגלה ש... וישאל את עצמו, אבל למה בכלל השאלה הזאת קיימת? הוא יגלה שכל השאלות בעולם קיימות רק בגלל הנפרדות. זאת אומרת, לדוגמה, השאלה למה העולם קיים היא בעצם תוצאה של הנפרדות שאומרת שיש הבדל בין קיים ללא קיים, שיש הבדל בין סיבה ללא סיבה, ואז אנחנו שואלים, העולם קיים, מה הסיבה? אבל לא יצויר שלא היה הבדל בין שום דבר לשום דבר, לא יצויר שקיים ולא קיים היה אותו דבר, שסיבה ואין סיבה זה אותו דבר, ושהכל זה בכלל ישות אחת. האם היה אפשר בכלל לשאול שאלה כלשהי?
איזה שאלה נוכל לשאול הרי? זה הכל דבר אחד. מה אפשר לשאול אם זה כך או כך, אם יש רק אפשרות אחת? אם אין שתי ישויות, אז מילה אין מה לשאול. זאת אומרת בעצם שהסיבה של כל השאלות, של כל השאלות, הסיבה שלהן היא הנפרדות, ההבדל בין דבר לדבר אחר. וכאשר האדם מגיע לנקודת עצירה שבה הוא לא יודע למה ומה הסיבה, הוא אומר, כן, אוקיי, אבל אם באמת אין סיבה, אז למה באמת אין סיבה? למה המציאות היא לא מצב שלי הסיבה? ואם יש סיבה, אז למה הסיבה היא דווקא כזאת ולא אחרת? ובן אדם שמגיע לנקודת עצירה, הוא צריך להמשיך לשאול למה ולמה ולמה, ולהתחיל לפתוח את הראש שלו לדרכים חדשות, כי הסיבה שאדם לא מוצא תשובה, היא בגלל שהמציאות לא מוגבלת לחוכמה במרכאות של האדם. זאת אומרת, האדם עם החוכמה הגדולה שלו לא מסוגל להבין הכל, לא מסוגל לתפוס את הכל. אבל זה שאתה לא מסוגל להבין הכל, זה לא אומר שהמציאות לא יכולה להכיל בתוכת הכל. ולפעמים יכול להיות, ברמה הלוגית, ברמה התורתית, יכול להיות שההסבר של המציאות יהיה הסבר שאתה לא יכול להבין אותו. מה זאת אומרת אתה לא יכול להבין אותו? אתה תוכל לדעת אולי מהו, אבל לא תהיה מסוגל בתוכך לחוות אותו, לא תהיה מסוגל להכיל אותו מבחינה לוגית. בעצם מה שאני בא לומר, כשאדם מגיע לנקודת העצירה של הלמה, ולמה זה ככה ולא אחרת, ואם אין סיבה אז למה אין סיבה, ואם יש סיבה אז למה יש סיבה, ולמה הסיבה היא דווקא כזאת, ואם אין סיבה, נגיד שאין סיבה אז למה דווקא ככה ולא אחרת, והוא ממשיך לשאול למה ולמה ולא מוצא תשובה, הוא צריך לפתוח את הראש שלו לכיוונים חדשים. יכול, לא חייב, יש לך סיבה, תיתן סיבה אחרת. צריך לפתוח את החשיבה שלו לכיוונים חדשים ולנסות לחשוב מה שנקרא מחוץ לקופסה, לנסות לחשוב בצורה גדולה יותר. וזה לא אומר שבן אדם עכשיו צריך לשקר את עצמו ולהגיד, טוב, אולי נגיד שאין הבדל ובזה נסגור את הדיון, נגיד שאין הבדל בין סיבה ללא סיבה ובזה נעלים את השאלה. לא, זה לא מספק. מה, עכשיו החלטת לשקר, כי אין לך תשובה, אז תשקר. בן אדם צריך לחפש את האמת, אבל לחפש את האמת מתוך ראש פתוח, לשאול את עצמו, נגיד לדוגמה השאלה, מה הסיבה שאתה רוצה כך ולא אחרת? מה הסיבה שהמציאות היא כך ולא אחרת? כי השאלה למה אתה רוצה את זה ולא את זה היא תת שאלה, היא ביטוי של השאלה למה המציאות היא כך ולא אחרת. אם תבין למה המציאות היא כך ולא אחרת, אז תבין למה אתה רוצה כך ולא אחרת. ובן אדם צריך לנסות באופן אמיתי לשאול את עצמו, האם ייתכן באמת שאין הבדל בין סיבה ללא סיבה? זה לא אומר שתשקר ותגיד שאין הבדל, זה אומר שתשאל את עצמך מה האמת, ומה המשמעות של המילה סיבה, ומה המשמעות של המילה אין סיבה, והאם זה באמת כך, והאם זה באמת אחרת, ואולי ההפך הוא נכון. ומי שיעשה את זה מספיק פעמים ויחפש אך ורק את האמת, בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה שבה הוא כבר לא יוכל לשאול למה. כי הוא פשוט יקבל שכל, והוא בשכל האנושי הרגיל שלו, יבין שבאמת מצד השורש אין הבדל בין סיבה ללא סיבה. זה בכלל ביטויים שונים של אותו דבר. ומאחר שזה ביטויים שונים של אותו דבר, ממילא לא שייך לשאול האם יש סיבה או מה הסיבה. כי יש סיבה ואין סיבה, זה אותו דבר, זה בלעין שום שאלה. ולא שייך לשאול למה זה קיים או למה זה לא קיים, כי אין הבדל בין קיים ללא קיים. וזה הנקודה שבה אי אפשר לשאול למה, אבל השאלה למה היא הטריגר המחשבתי, היא הדבר שמניע את האדם לחוות את זה. כי לא מספיק שהאדם יגיד אין הבדל בין טוב לרע, לא מספיק שאדם יגיד אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, האדם צריך לחוות את זה. וכדי לחוות את זה הוא צריך להבין את זה בשכל. והדרך של האדם להבין משהו בשכל זה על ידי שהוא שואל שאלות, והשאלות מייצרות תשובות. והשאלה כפי שהצעתי אותה, כל שאלה תתקבל בברכה, אבל השאלה שאני הצעתי אותה זה שאלה למה. תשאל את עצמך למה המציאות היא ככה ולא אחרת, ותשאל את זה מספיק פעמים, ואל תפחד מכך שאין לך תשובה. תמשיך לשאול ולשאול ולשאול, ובכל כוחך תשאל, ותשאל מתוך ראש פתוח, ותחפש אך ורק את האמת, בלי להניח שום הנחת יסוד מוקדמת. תגיד, אני לא מניח שום הנחה, אפילו אני לא מניח שהשכל שלי צודק, לא מניח שום דבר, ותשאל ותחפש את האמת באמת. בסופו של דבר אתה תראה שהכל אחד, ואז כבר לא תוכל לשאול למה. וכאשר השאלה תיעלם באמת, אז תדע שמצאת את התשובה. או במילים אחרות, גם אם לא מצאת את התשובה, זה כבר לא אכפת לך כי אין לך שאלה, וזה מה שחשוב. מה שחשוב זה שיהיה לך שאלה. ונסכם, כל אחד צריך לחפש את האמת עד הסוף, עד שבסופו של דבר האדם מגיע למחויב ששם השאלה נעלמת לו, ואז הוא בתוכו יודע שהוא באמת מצא את התשובה, כי כבר הוא לא חווה את השאלה. הוא לא משקר ואומר שהכל אחד, הוא חווה שהכל אחד, כי הוא המשיך לשאול למה עד שהשאלה נעלמה לגמרי. ושיהיה לכולם המשיך יום של הבנת המציאות באופן מלא.